ורוד שגודל בערים. נכון, זה מסתדר יותר. נקנה מרגרינה, עוגה, ביצים ונכין קמח. גדי מלמד אותי בקראטה, וכי בדעת שזה מה שגדי מלמד אותי בקראטה. כי בדעת ש... זה מילים ביפנית. מילים ביפנית, איץ, ני, סן, סי וגו. לירן הוא ילד שאובחן כילד אוטיסט, בשלב יותר מאוחר הוא אובחן כילד PDD, שזה רמה יותר גבוהה של אוטיזם. ללירן זו השנה הרביעית שלו בקונסרבטוריום ברמת גן, בפרויקט המיוחד של דוד קריבושה שמשלב ילדים רגילים עם ילדים עם צרכים מיוחדים. יש עמותה שנקראת עמותת יתד, והעמותה הזאת היא באמת מוצאת כל מיני ילדים עם צרכים מיוחדים ודואגת באמת לשלב אותם לפרויקט שמתקיים בקונסרבטוריום ברמת גן. מצאתי לנכון באמת לשלב את לירן כי גם ראיתי שיש לו כישרון מוזיקלי מאוד מאוד גבוה, רק שלא ידעתי מה לעשות עם הכישרון הזה. וכשהגעתי לשם, לקונסרבטוריום, אז קודם כל קיבלו אותי בזרועות פתוחות. הצוות שם מדהים. ציפי שקראה לנו וקבעה איתנו מועד לאבחון והבחינה את לירן. והיא מצאה לנכון שלירן מוכשר בנגינה על אורגן. אנחנו בשלב זה פועלים ברמת גן בהצלחה גדולה במשך 9 שנים, כי דוד קריבושה פתח לנו את הדלת וקיבל אותנו מאוד יפה ומאוד במאור פנים. כמעט ואין ילדים עם תסמונות כאלה ואחרות שלא אוהבים מוזיקה, שלא פתוחים למוזיקה ושלא נעזרים במוזיקה לשם קידום שלהם. מה זה נותן לך, הנגינה? מה זה עושה לך? להירגע. יש לנו ילדים שהגיעו הנה, כל מיני ילדים עם כל מיני בעיות, שהגיעו הנה שלא דיברו, שישבו בפינה ולא הסכימו להתקרב לכלי, שעכשיו מנגנים ושרים ומדברים ופתוחים לאנשים. זה מחמם את הלב לראות מה שקרה. ואז הוא בעצם התחיל ללמוד אצל המורה בשם ליליה, שהיא גם מורה מדהימה, שהצליחה באמת לפתח לו את הכישרון. שנים בפסגר. המורים זוכים מתחילת הדרך לגיבוי של 2 מדריכות שמתמחות בחינוך המיוחד, ציפי גודוביץ' ועודדה הררי. בעיקר אפשר להגיד שאני מורה לאלתור. אני מאפשר לתלמידים שלי להיות מה שהם ומי שהם. באמת שאני אפילו בקושי מלמד אותם. אני רק יושב איתם, נותן להם כלי, הם בוחרים את הכלי. גיטרה, קסילופון, טופים, ואני מנגן איתם ביחד. ומתוך זה יוצאים כל האוצרות שלהם, כל המוזיקה יוצאת, כל המוזיקה נגלית. ואם צריך מדי פעם, פה ושם, אני נותן להם איזה הכוון קטן, בכיוון, או איך קצת לנגן, אבל הרוב יוצא מהם.
אני עובדת בפרויקט הזה כבר שנה חמישית, ורוב הילדים בפרויקט הזה כבר 7 שנים. אני ממשיכה עם רובם שלומדים 7-8 שנים. כמובן שהם יודעים כולם טובים. יש לנו כל מיני שיטות בעזרת מספרי אצבעות, וחלק הולך לפי השיטה הזאת, אבל חלק קוראים תווים בקלות. אני אביא ספורט כמה שנים, מאלתר. מאלתר. אלתר. מכוון את הגיטרה לכיוון מיוחד, או כמה כיוונים מיוחדים, ששם אפשר רק בפריטה אחת ליצור מצלול יפה והרמוני. פיתחתי שיטה ייחודית שמלמדת אותם איך להיות מורים למוזיקה ומפעילי מעגלי מתופפים. אני מנגנת, כשאני גומרת לנגן אתם עושים אחריי. שמעתם? כן. כן. אלה. כמו שראית זה מאוד מאוד מוצלח, והאמת שהחזון שלי זה ממש ללמד אותם, שזה יהיה מקצוע בשבילם. ממש יוכלו ללמד את זה בגני ילדים, להפעיל קשישים. הייחוד של הפרויקט הזה הוא בשילובם של ילדים בעלי צרכים מיוחדים בקהילה עם ילדים רגילים, תלמידי הקונסרבטוריון. אני מנגנת בחליל צעד, 3 שנים בערך. ואני אישית, אני בן אדם מאוד, לדעתי, אני מאוד אכפתית מהסביבה, ואני תמיד שמחה, אם נגיד חנה מבקשת ממני, אם אני יכולה להתנדב, אני תמיד שמחה לעזור ולעשות מה שאני יכולה כדי שכאילו גם אנשים אחרים ייהנו מזה. אני חושבת שגם כאילו בתור, שיש להם את הפרויקט הזה, זה נותן להם די מקום להביע את עצמם במוזיקה. אני נועם, אני בן 15. מנגן על תופים וכלי הקשה, ואני שמח לנגן פה עם הרכב הזה. אני אלון, אני בן 15, אני מנגן על חצוצרה, ואני מצטרף להרכב התופים, מלווה אותם.